סיום התקנת מערכת VRF בראשון לציון והסבר על העבודה. אפשר לראות פה חנוכיה של 8 קנים, יש לנו פה 6 יחידות פנים. אפשר לראות פה באמבטיה יש לנו 2 יחידות, זו יחידה ראשונה, נותנת אספקה לסלון. ויש לנו פה עוד יחידה בזריקה ישירה לסלון שם. זה יחידות עם טיול קצר, ושם הולך בזריקה ישירה, פה 24,000 BTU. אפשר לראות את הצנרת שהולכת ומתחברת לנו פה. בעצם זאת היא יחידה אחת שהיא נותנת אך ורק לקטע של הסלון. אתם רואים, יש לנו פה מערך של ניקוז שעשינו. תראו איזו עבודה. ניקוז בשיפוע. הלקוח בחר ספציפית ביחידות האלה כי רצה פה הנמכה מינימלית של 30 סנטים מהתקרה. יחידות בגובה של 20 סנטימטר. מה שנותן לנו פה הנמכה של 30. תפסנו את הניקוז יפה. ופה הקבלן הכין לנו פה אינסטלטור ניקוז. שימו לב לעבודת הניקוז ולחנוכיה המסודרת שלנו פה. הנה עבודת הניקוז, אפשר לראות את השיפוע שהגבס פה כבר בדיוק מתחיל לעבוד. זהו, והכין לנו פה אינסטלטור נקודה של 32. פה יש לנו יחידה שהולכת למטבח דרך החציבה הזאת כאן. ופה ככה נראית היחידה. יחידה פה של 17,000 BTU במטבח. זאתי היחידה, הולך לבוא פה שירות מתוך הנגרות שהולך לבוא במטבח. פילטרים וחוזר מלמטה, נקודות חשמל שיכין לנו פה החשמלאי וניקוזים, הכל בשיפוע. בסלון תריסים בגובה 15, ככה זה נראה פה. הולך לבוא פה תריס ארוך, 3 מטר. וכאן חצבנו תריס בקו 0 עם הקיר, ניסרנו את הבלוק איטונג. יש פה יחידה, כרגע היא מכוסה, 24,000 BTU עם הספקה גם גריל גובה 15. שהגבס פה יעשה פה עוד חירוץ להמשך התריס. ככה זה נראה פה. רוצה להסביר לכם בחדרים, זה עניין קטן שהיה לנו. יש לנו פה יחידה של 12,300 BTU, ויש לנו בקטע הזה רק 1.30 מטר. כך שגם אנחנו עושים תריס 15, אין לנו מספיק אוויר חוזר. מה שאנחנו נעשה תריס 18 בגובה, ונעשה אותו תריס בקו 0 ללא שוליים, כדי שיהיה מספיק שטח חתך. מפה יהיה לנו הספקה ויניקה דרך שתי הקטעים האלה עם תריס רחב, ויהיה לנו מספיק אוויר חוזר. מה שרציתי להסביר לכם, והולך לבוא פה נגרות ושירות מתוך הנגרות בקטע העליון. אפשר לראות אותו דבר, אותה בעיה צצה לנו כאן בחדר הורים עם הנגרות. הולך לבוא פה תריס בגובה 15 עם הספקה ויניקה משולב. כל יחידה כזאת היא מגיעה עם תרמוסטט. תרמוסטט זה בקר קירי שהולך לבוא לנו לצורך העניין פה. יכין לנו החשמלאי צינורות מריחפים לתרמוסטט, ואז יהיה לנו פה בקר טאץ' ובנוסף שלט שיהיה ליד המיטה. אחלה מערכת, מדייקת בטמפרטורה, חסכונית ושקטה. שיהיה בהצלחה, דרטק מערכות.